שבוע טוב. לקראת שבוע חדש שהתחיל בבשורות לא קלות, שבוע שבדרך לחג הסיגד ולחודש כסלו בעזרת השם, רציתי ממש לשלוח לכל אחד ואחת הרבה מאוד אהבה וחיזוקים וכלי מפרשת שבוע שאולי יכול לתת כוחות ושמירה בדרך. כל שבת אני מסתכלת על הפנים שלנו כשאנחנו נפגשים, ומדמיינת גם את מי שלא יכלו להגיע, אבל הם תמיד מורגשים וחלק יקר, ושואלת את עצמי מה עברנו, מה שלום כולנו באמת, ובמה נאחז בימים הקשים האלה. ומרגישה שהקהילתיות נותנת כוח, שחברות נותנת כוח, ומתפללת שגם השבת תיתן לכולם רגע של כוח בתוך הגבורה שנדרשת מכולנו עכשיו, וגם התורה. אני חושבת שהשבת והתורה הם כלים של גבורה, כלים של אור. ואני מקווה שמה שאני אשלח יכול לתת אולי קצת לשבוע הזה. שבת מלשון לשבת. בתוך המקום הכאוב, לתת לזמן של השבת לחסות אותנו בצעיף עדין עדין של אור. אור שהיה לפנינו ויהיה אחרינו. היא רשות לשבת ולהרגיש ולהתמלא בדמעות, בשתיקות, בתפילות, להתעלות רגע על השבת כמו כביסה שתלויה ברוח. השבת באה ומניחה עלינו צעיף עתיק, הצעיף של רבקה בפרשת חיי שרה שהייתה, של אבישג בהפטרה אולי, והן עטפות את כל הגבורה שנדרשת מאיתנו בחמלה. שבת זה גם מלשון לנשוב, כי בימים האלה קשה לנשום. הלב הוא כמו ספינה כבדה, בלי רוח. הכל עומד, דואג, כבד, לא קל. ושבת מזמינה אותנו גם להיות, אבל גם לעשות מקום לרוח, להתכנס, לעשות את המאמץ, לשבת יחד, לשאת קול, לשיר, להתפלל. שבת זה מלשון לנשוב, כמו נשיבה, היא בעצם כמו פעולה של הנשמה. לשלוח יחד כוחות ואור ונשימה לכל מי שיקרים לנו בכל מקום שהם, לחיילות, לחיילים, לפצועות, לפצועים, לשורדות, לשורדים, למפונות, למפונים, ולחטופות ולחטופים, בכל מקום שהם. על זה אומר השפת אמת, שעל זה נאמר, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. שהשבת נותנת לנו כוח גם לעשות. אשר ברא אלוקים כדי שנוכל לעשות. וכל שבת מעניקה את שניהם, גם את הלשבת, גם את הלנשוב, גם להיות, גם לעשות, גם לנוח, גם לנוע. היא כמו איזה נעשה ונשמע. זה בעצם כלי עתיק שמחזיק בתוכו רשות לנוח וגם כוח לנוע. ובכל זאת, יחד עם כל הכוחות האלה, היא מכינה אותנו למה שיבוא אחריה. היא מכינה אותנו לחג הסיגד ולראש חודש, ואיזה כלים היא נותנת לנו, כי היא יודעת שזה קשה. אז היא פותחת בתורה וקוראת. בעצם התורה היא יומן. התורה זה יומן אישי, שכתבו אברהם ושרה ויצחק ורבקה. הם כתבו ורשמו את מה שהם עברו. הם כתבו דברים לא קלים, והעבירו מדור לדור את היומן הזה שמספר אמת, היא אמת, על המציאות, על ההיסטוריה, על בני אדם, שיש בהם הרבה יופי וגם הרבה רוע והרבה אכזריות. התורה, הייתי אומרת, היא יומן של טראומה והחלמה. זה מה שהיא. התורה היא יומן של טראומה והחלמה. יומן פגיע וקדוש. וכך גם פרשת חיי שרה, שעברנו אותה עכשיו, היא פותחת במוות של שרה בפתיחת הפרשה, בהמשך גם של אברהם, של בעצם הדור המייסד, ואומרת מההתחלה מה עושה כל כך הרבה מוות לכולנו. והיא מספרת את זה דרך אברהם. כתוב, ויקום אברהם מעל פני מתו. והמדרש שואל, אבל למה זה כתוב ככה? למה לא כתוב, ויקום אברהם מעל פני שרה? הרי את שרה הוא אוהב, ממנה קשה לו להיפרד. אבל המדרש מבין שהתורה מסבירה פה משהו עמוק על המצב הרגשי והרוחני של אברהם, כשהוא עומד מול המוות. והיא בעצם אומרת, והמדרש מסביר, אל תקראו מעל פני מתו, מסביר המדרש, אלא מעל פני מותו, מותו שלו. אברהם לא מצליח לקום כי משהו בו מת כשהוא עומד ככה ליד שרה. התורה בעצם בפרשת חיי שרה מתמודדת עם ההתמודדות עם מוות. זאת תהיה פרשה שמתים בה הרבה.
הדור המייסד, והיא מראה מה המוות עושה לנשמה, ללב, למצב האנושי, ושואלת איך אפשר לעמוד בתוך כל הרגע הזה, איך אפשר לעמוד בתוכו, בתוך זה. אני מקווה שזה בסדר לדבר על כלי אחד קונקרטי וכלי אחד רוחני. הראשון הוא הכי קונקרטי. אברהם קם, והוא עושה מצווה. הוא קובר את שרה. וכל הפרשה תהיה מלאה במצוות. רבקה תכניס אורח. עבד אברהם ילווה את הכלה אל החתן. ישמעאל ויצחק יקברו את אברהם אביהם יחד. מול כל המוות הגדול הזה, מצווה אחת. על זה אומר רבי יעקב יוסף מפולניה, ויקום אברהם שהוא קם מעל מלאך המוות, בזה שהוא עושה מצווה אחת. ומה זה מצווה? מצווה זה מעשה של אמונה, כי זה מעשה של ריפוי בעיסוק. זה מצוות, ריפוי בעיסוק. ככה יהודים מתמודדים. ריפוי בעיסוק, והעיסוק הוא החיים. מצווה זה מלשון צוותא, להיות בצוותא עם החיים. לא לוותר על החיים, על האמונה בחיים, על הברית עם החיים. היא בעצם כלי התנהגותי בהביוריסטי, כלי צנוע וענב, שיודע רק לעשות מעשה אחד ברגע הזה. זהו. לכן יש תמיד שאלה, מה המצווה של הרגע הזה? כי אפשר רק אחד ברגע הזה. ומול הזמן שנשבר בטראומה, ומול האדמה שנשמטה מתחת לרגליים, בעצם המצווה נותנת לנו רגע אחד בזמן. היא מעניקה לנו זמן. והיא שמה ידיים מתחת לרגליים שלנו, להעניק לנו משהו לעשות, להעניק לנו אדמה. ועל זה אומר משלי, כי נר מצווה ותורה אור. שבעצם המצווה היא כמו נר. היא מאירה בתוך כל המצב, בתוך כל החושך, נר אחד קטן, רגע אחד קטן. זה כלי התנהגותי, מאוד קונקרטי. לשאול מה הדבר האחד שאני יכולה לעשות עכשיו. והדבר הזה נותן לי שייכות, נותן לי משמעות, נותן לי גם להיות ולראות את החושך, אבל גם לעשות אור. ואברהם מבין שבתוך הזמן הוא יכול למצוא כוח, כמו השבת שהיא בעצם ארמון בזמן שנותן לנו כוח. וכאן הכלי השני, שהוא כלי יותר, הייתי אומרת, רוחני, מוסרי, רעיוני, שמלמד אותו השפת אמת בעקבות הזוהר בפירוש יפהפה, שבעצם אברהם קיבל החלטה. והתורה מתארת את ההחלטה של אברהם בשתי מילים, בא בימים. והיא מלמדת שזאת הברכה של אברהם, שהוא בא בימים, וזו ברכה לדורי דורות, לילדים שלו. כמעט אפשר להגיד שזאת הברכה שמאפשרת שיהיו דורי דורות, בא בימים. ועל זה מלמד השפת אמת, ואומר, פירוש בא בימים, שאברהם הביא איתו את כל ההערות, את כל האור שהיו לו בכל יום. שכל ההערות, האורות שהיו לו, נשארו אצלו לעולם. והשפת אמת מסביר ואומר, דרך כל אדם, בדרך כלל בני אדם, כשהם מרגישים איזה הערה, הם מתפעלים קצת, מעט, ואחר כך זה כבר מתיישן, זה נשכח. אבל באמת צריך אדם לזכור תמיד, הוא אומר, כל הערה שהייתה לו. וזה בא בימים. שכל ההערות, האור שהיו לאברהם בכל יום ויום, נתאספו כולם אצלו. הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר שבעצם אברהם הוא אספן. הוא האספן הראשון בהיסטוריה. הוא עושה עבודת אספנות, עבודת אוצרות. הוא יוצר ועוצר ואוסף את המוזיאון הראשון בעולם לאור. הוא אוסף זיכרונות של אור, חוויות של אור, כמו מחרוזת של פנינים קטנות של אור. והוא שוזר אותן ומניח את המחרוזת עליו. והוא נושא אותה, זאת השליחות שלו, והוא מעביר את זה לבן שלו. כי הוא מבין שרגעי האור נותנים כוח, זה הברית עם החיים. כוח לחשוב על הדור הבא, כוח לזכור את העתיד. הוא עוסק בנתינת משמעות דרך הרגעים שהוא הכי רוצה לזכור, והופך את המשימה שלו לתת בזה יסודות לעתיד של הבן שלו ושל הדורות הבאים. וגם הבן שלו, יצחק, שעבר טראומה של עקדה, ואיבד את אמא שלו מהרבה כאב. גם הוא יבחר בבחירה הזאת, בעמדה הזאת, בעמדה שהיא מוסרית, היא רוחנית, לא לתת לאור לכבות בעולם. למרות כל החשכות, לא לתת לזיכרון של האור ולתקווה של האור לכבות, וזה התפקיד שלו. הוא מסתכל ימינה ושמאלה ואומר, אין, זה עכשיו אני. לכן נאמר,
מלמדת התורה, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. ושואלים חכמים, למה לפנות ערב? למה זה לא בבוקר? למה זה לא בלילה? ועונים בחסידות, עונים בעל המאור השמש ואוהב ישראל, הם מלמדים דבר מדהים. הם מלמדים שהוא יוצא לפנות את הערב. זה לא רק לפנות ערב, זה לא רק תיאור של מה קרה בטבע, זה תיאור של מה שקרה אצלו בלב, בנפש, פנימה. הוא יוצא לפנות ולהעביר את החשיכה. הוא יוצא לפנות, לפלס דרך לאור הקטן שנשאר בו, בתוך בואו של הערב. הוא מרגיש את השבריריות של הרגע, של החושך שבא לעולם, שבא לתוכו. הוא מרגיש את הכל זוחל פנימה, את הבהלה, את הייאוש. והוא יוצא לבד, חשוף, לפנות את החשיכה. הכלי יקר אומר עוד משהו יפהפה, והוא אומר ומסביר למה זה היה לפנות ערב. והוא אומר שהוא בכוונה יצא עם האור האחרון של שרה בידיים. הוא אומר שבעצם הוא יצא סמוך להערב השמש, שעד שלא שקעה שמשה של שרה, השמש של שרה, שתזרח השמש של רבקה. כדי שלא יחסר לעולם את האור של הנשים הצדקניות שהן כמו השמש, הן כמו גלגל חמה. שלא יחסר הנר שדלוק באוהל. נאמר על שרה, על האוהל שלה, שהיה קשור אליו תמיד ענן על הפתח, והדלתות שלו היו פתוחות, והייתה ברכה בעיסה, והיה נר דולק מליל שבת עד ליל שבת. והוא מבין שכל הדבר הזה, כל הבית הזה בסכנה. הוא לא רק בסכנה פיזית, הוא בסכנה רוחנית. עוד רגע, הכל יכבה. בעצם האוהל אין לו משמעות אם כל האור יכבה בתוכו. האוהל אמור להחזיק אור. זה התפקיד שלו. לא יכול להיות שיהיה אוהל בלי אור. ולכן הוא יוצא לשדה יצחק עם כל הטראומה שהוא עבר. הוא יוצא באור אחרון, אוחז בנר האחרון של שרה אימנו, יוצא איתו, לפנות את הערב, להוציא את הנר, לא משנה איזה שערה, לא משנה מה קורה, לא לתת לו לכבות, ולמצוא נר נוסף שאפשר להדליק ממנו, מנר לנר. בתוך כל האפלה הוא מגן על הנר, ומוצא את הנר הבא. אלה הכוחות הגדולים, שאותה מספרת לנו התורה, היומן של הטראומה, היומן של ההחלמה. השבת מספרת לנו, שבת מלשון לשבת, שבת גם מלשון לנשוב. היא נותנת לנו רשות להיות. אי אפשר להגיד שאין חושך. צריך רשות להיות בתוך האמת. והיא נותנת לנו צעיף שיחסה אותנו, כי היא יודעת שאנחנו לא מפסיקים לעשות, לא מפסיקים להיות בגבורה. אבל גם לרגע לשבת ולהיות בתוך מה שאנחנו באמת. ובתוך זה היא גם מנשיבה עלינו, נושבת עלינו רוח, היא מנשימה אותנו. היא נותנת לנו את הכוח להיות ביחד, את הכוח להרגיש רוח, להבין שאנחנו פה כדי לשמור על האור, כדי לבוא בימים, כדי לפנות את הלילות, החשכות, לשמור על שארית האור. ותכף סיגד, וממש תכף ראש חודש כסלו, הנה פה, החנוכיה מאחוריי. נס פח השמן נשמע רחוק מאוד, זה נשמע משהו של העבר. אבל הוא בעצם מעולם לא היה קרוב יותר. בדרך כלל החנוכיה פה היא בלי פח השמן. זה כאילו מאז. אבל אני דווקא שמתי אותו פה בכוונה. זה הדבר הכי חשוב שיש לנו לשמור עליו, על פח השמן. אנחנו בימים שכל כך הרבה חושך שוטף את העולם, שוטף את העיניים במסכים, את האוזניים בסיפורים, את הנשמה, את התקווה. איך עומדים מול החושך הגדול הזה? מול אדישות מאוד גדולה, מול התעלמות מאוד גדולה, מול כאבים כל כך גדולים. התורה אומרת שהיא מכירה את זה, והיא מספרת לנו מה היא למדה, על בשרה, על הדורות שלה שאפשר לעשות. והיא אומרת לנו מה עשה אברהם, ליפול, לכאוב, להרגיש שחלק ממנו בקושי מצליח לקום מעל פני מתו, מעל מותו שלו, ואז לקום. לקבור את המתים, לקום אחרי 30, לקום ולעשות דבר אחד, מצווה אחת, מה שאפשר כל יום, ריפוי בעיסוק, צוותא עם החיים, להיות בקדושת החיים, להיות באמונה בחיים, ללמד את הילדים שלנו אמונה בחיים, ואז כתפיסת עולם, למצוא את הכוחות, לבוא בימים, למצוא את הכוחות לפנות את החשכות, למצוא את הכוחות לשזור על השרשרת את שארית האור, לחברים שלנו, למשפחות שלנו, לילדים שלנו, לחיילים שלנו, לחטופים, לכולנו וגם לעצמנו.
אני חושבת שישראל זה לשון שארית. אנחנו שארית. אנחנו ממשיכים את דרכם של הרבה דורות שעברו דברים מאוד קשים, שחזו בעולם שלם שעבר דברים קשים. אנחנו עדים לקושי הגדול, לסבל, לחשיכה שבעולם. והשארית הזאת, שלפעמים עומדת בבדידות מוסרית מאוד גדולה בתוך העולם, יש לה שליחות. יש לה סביב הכתפיים צעיף עתיק של אור, ועמוק מתחת להריסות פח שמן קטן, נקי, טהור של אור. ולקראת השבוע הזה אנחנו יכולים לעזור אחד לשני לקום במסע הארוך הארוך אל החיים. כי פרשת חיי שרה, למרות המוות, קוראים לה חיי שרה. היא מברכת אותנו בחיים. והסיגד בתוך המסעות הארוכים שיש לנו הרבה מה ללמוד בהם, בתוך מדבריות, בתוך כאבים, היא מגיעה עד ירושלים ועומדת פה ומבקשת לברך אותנו בברכת החיים, אמונה בחיים, בקדושת החיים. וראש חודש מבקש לברך אותנו בהתחדשות החיים, בקדושת החיים. אנחנו עם חפץ חיים, אנחנו שארית חפצת חיים, ויש לנו כלים עתיקים של אור, שארית אור לרגעים האלה. וגם אם מחכים לנו ימים קשים, אנחנו כאן, ויש לנו תפקיד נצחי, תפקיד קדוש, לשמור על שארית האור. שארית האור בתוך העיניים של הילדים שלנו, שארית האור בתוך כל מי שנמצאים עכשיו כדי לשמור עלינו, שארית האור במי שנמצא רחוק מאיתנו, החטופות והחטופים, ואסור לרגע שנשכח אותם וצריך כל רגע לעשות למענם. שארית האור בתוך החברה הישראלית כולה, שארית האור בתוך עולם של טראומה והחלמה. זה ממש רגע של מעבר, זה לא רק שמירה על האוהל, זה שמירה על המשמעות ועל המהות ועל איכות החיים שבאוהל. זה שמירה על איכות החיים של המצפון של העולם, על האור שבעולם. ואין תפקיד גדול יותר מאשר לשמור עכשיו על פח שמן אחד טהור, כל אחד ואחת בתוך עצמם. זה הדבר הכי עמוק, הכי מכוסה, הכי פנימי, שעם הכניסה לחודש החדש אנחנו נקראים ומוזמנות ומוזמנים לכוון שלא נאבד אותו, שנשמור עליו, על פח שמן אחד קטן, שישאר טהור, שישאר מאמין, שממנו אפשר יהיה להדליק את הנר הראשון. אני שולחת לכל אחד ואחת כל כך הרבה ידידות, כל כך הרבה אהבה, כל כך הרבה כוחות, מתוך השארית המוארת הזאת שיש בכל אחד ואחת מאיתנו. בעזרת השם שיבוא עלינו שבוע טוב, בעזרת השם שיבוא עלינו חג סיגד מבשר טוב, בעזרת השם שיבוא עלינו חודש מבשר טוב ואור וחיים.